ילד שבתוכך, איך להיות סובלני כלפיו, לדבר איתו, להתמודד עם הקונפליקטים שלו, עם ההפרות שלו, ועם זה, אז אומרים לה, גם להתמודד להתמודד עם הילד שהחיצוני. אבל מאחר שאתה לא יודע איך להתמודד עם הילד שבתוכך, אז אתה מנסה לברוח ממנו, אז מפגישים לך אותו בחוץ, ואז אתה אומר, עזוב, מה זה קשור אליי? להבין את התובנה? מה אתה מבין? שברגע שאני רואה את הקונפליקטים מבחוץ, ואת ההפרעות ואת המופעות והקשר, אני לא רואה את זה בתוכי, ואז אני, או לא רוצה לפגוש את זה בתוכי, ואז אני בורח מהבחוץ כדי לפגוש את זה בפנים. עכשיו, איך מצאתי לו את התשובה? מי אמר שמה שאני אומר זה נכון? זה מותאם לו. מה? זה מותאם לו. לא, אבל מי אמר שאת... כאילו, איך עליתי לתשובה הזאת בכלל? כאילו, איך הגעתי לתשובה הזאת? אז אני אסביר, אני אסביר גם איך מצאתי לתשובה. ומי אמר שהתשובה הזאת נכונה בכלל? אולי סתם המצאתי, אולי זה מסיבה אחרת. מי אמר שזאת הסיבה? אולי אני ילד פיוני. לא, לא, אז אני אתן לך את התשובה. תראה, קודם כל, יש מחויבים. אני אסביר גם איך מצאתי את התשובה. קודם כל, יש סובת גרה. כשאתה אומר שמשהו משעמם אותך, זה אומר שאתה חושב שהוא לא מביא לך תועלת. למה הוא לא מביא לך תועלת? כי אתה לא מחבר אותו אליך. זה קודם כל, זאת אומרת, מחויב. זאת אומרת, מחויב המציאות, שאם היית מחבר את זה אליך, אז זה היה קשור אליך, אז זה כבר מעניין אותך. Okay. סוג של גם כן לא מחויב ב-100%, אבל בעיקרון, משעמם אותי, פירושו אני לא מפיק מזה תועלת. אני לא מפיק מזה תועלת, פירושו אני לא מבין איך זה יכול לעזור לי. זה מחויב, אין פה מה לבלבל. משעמם, פירושו לא מפיק תועלת, לא מפיק, פירושו לא מפיק תועלת, לא מפיק תועלת, פירושו לא מבין איך זה קשור אליי. כי אם אתה לא מבין איך זה קשור אליך, אז אתה יכול להבין לך תועלת, אוקיי? למרות שיכול להיות מצב שאתה מבין איך זה קשור אליך, אבל אתה לא מבין איך זה יכול להבין לך תועלת. זה משהו אחר. איך זה כאילו, זה כן קשור אליי, אבל זה לא מביא תועלת. יכול להיות מצב שאתה מבין איך זה קשור אליך, אבל אתה אומר, אוקיי, אבל מה זה, אני כבר יודע את התשובה, אז מה זה הביא לי תועלת? אני כאילו עושה משהו שאני כבר יודע את הפתרון. זה כמו לשחק במשחק. סוג של, שכאילו, גם משחק יכול לשלם אותך. לא ניכנס לזה עכשיו. בוא נלך על הפשט. בפשט, אתה לא מבין איך זה קשור אליך, ולכן זה משעמם אותך. אוקיי, יפה. עכשיו, זה הסיבה שאמרתי לו שהוא לא ראה, למה זה משעמם אותו? כי הוא לא ראה את הילד שבתוכו. עכשיו, ואיך אני ידעתי לגבי החוסר אונים, איך זה התחבר? חוסר אונים זה מתוך חוויית צמצום. חוסר יכולת להתמודד. חוסר יכולת להתמודד עם הילד שמולך. עכשיו, מחויב המציאות, מחויב המציאות, שאם הילד שבחוץ, היית רואה אותו בתוכך, והיית יודע להתמודד עם הילד שבתוכך, מחויב המציאות שגם היית יודע להתמודד עם הילד שבחוץ, ואז לא היית חווה חוסר אונים, בגלל שאתה לא יודע להתמודד איתו. לכן זה מחויב. זאת אומרת, מחויב המציאות, מחויב המציאות, שאם היית יודע להתמודד איתו, לא היית חווה חוסר אונים. ומחויב המציאות שאם היית יודע להתמודד עם הילד שבתוכך, אז גם היית יודע להתמודד עם הילד שבחוץ, ואז גם לא היית חווה חוסר אונים. ולכן נתחבר ביחד. זה כל הסיפור. עד כאן הבנו את המהלך. מה אתה למדת? מהחוסר אונים, נלך לשער לחוסר אונים. תסביר מה שאתה רוצה, תגיד מה למדת. כשהוא אמר חוסר אונים, אז הבנו שיש לו חוסר אונים עם ההתמודדות עם הילד בחוץ. ולכן כשהוא... אז אפשר להסיק מכך שהוא לא יודע להתמודד עם הילד שבפנים בתוכו. לא. חוסר אונים עם הילד שבחוץ. אוקיי, עכשיו מחויב המציאות שאם הוא היה יודע להתמודד עם הילד שבחוץ. היה יודע גם להתמודד עם הילד שבחוץ. לא, אז קודם כל היה לו חוסר אונים. עכשיו, מאחר שכבר קודם דיברתי שהוא לא ראה את הילד שבחוץ, אז כבר חיברתי לך את שניהם ביחד. מה אתה רוצה להגיד? איך זה מתקשר, לוקחת למשל סמכותיות. אם קשה לי להתמודד עם אנשים סמכותיים, איך זה מתחבר אליי? זה שונה אבל. למה? אני אתן לך, אבל אתן לך בחצי משפט, כי לא מפתח לשם עכשיו. בגדול, אם קשה לך להתמודד עם אנשים סמכותיים, זה אומר שקשה לך להתמודד עם השכל שלך. זאת אומרת, גם בתוכך יש בעצם כוח סמכותי שאומר לך מה לעשות ולא, ואת לא שמה עליו. כאילו זה לא רק שקשה לך לקבל פקודות מבחוץ, גם קשה לך לקבל פקודות מבפנים. זאת אומרת, יש בתוכך מקום שאומר לך תעשי ככה וככה, ואת לא יודעת להתמודד עם הסמכותיות שבתוכך. ואז זה מתבטא, ואני לא יודעת לקבל את הסמכות שבחוץ. אבל זה נושא אחר. מה אתה רוצה להגיד? עכשיו, אפשר לעשות איזה הכללה. כל מה שאתה, יש לך חוסר אונים עם אותו, זה משהו שאתה לא יכול להתמודד איתו? כן. זאת אומרת שכאילו, סתם דוגמה, אם אתה חוסר אונים
באהבה, זאת אומרת, אתה לא אוהב את עצמך. אם אתה חוסר אונים... עוד פעם, עוד פעם, עוד? סתם לדוגמה, אם אתה יש לך חוסר אונים באהבה. מה זאת אומרת חוסר אונים באהבה? אני לא מסוגל להתמודד עם חרדת פטישה, אני יודע, כל מיני דברים כאלה. זאת אומרת, אתה מפחד, כאילו, יש בך מקום בתוכך. לא, אבל זה ברור, לא? כאילו זה תמיד קונפליקטים פנימיים. אז כל דבר שיש לך חוסר אונים, זה חוסר יכולת התמודדות. אנחנו דיברנו על חוסר אונים מול ישות חיצונית. חוסר אונים בהתמודדות מול ישות חיצונית, מידע בוודאות שאתה לא יודע איך להתמודד עם אותו או ישות שבתוכך. ב-100%, אם היית מוצא אותו בתוכך ואתה לפתור אותו בתוכך, היית יודע, איך אני יודע לעזור לאחרים? כל חוסר אונים שכאילו... איך אני יודע לעזור לאחרים? אני לוקח עוד משהו, מספר לי את הסיפור, מוצא איפה זה בתוכי, מוצא את הפתרון, אני אומר את הפתרון, זה כל הסיפור, לא מעבר לזה. אז איך אני מוצא להתמודד? רגע, חכה, שנייה. אתה, מה אתה? כן. אתה אומר, כל חוסר אונים שיש לי, כאילו, את כל מעמד החוסר אונים נגד ישות חיצונית, זאת אומרת, החוסר אונים היא נגד הישות הפנימית שלך. איך אתה מוצא את הפתרון? אתה מסתכל על עצמך? כאילו, נגד הישות. נגיד שמישהו אומר לי שהוא רוצה להפסיק לעשן. מה אני עושה? מחפש איפה בתוכי יש משהו שאני מאוד רוצה לעשות אותו. כמו אישון, ואיך אני מפסיק לעשות אותו. ואז את התשובה אני נותן לו. זה הכל, ואם הוא אומר לי שזה לא עובד, אז אני מחפש איפה בתוכי יש את הדבר שלמרות שאמרתי זה לא עובד. אני מחפש עוד פתרון, ואם הוא אומר לי וזה לא עובד, אני מחפש משהו דומה, ושגם זה לא עובד, עוד פתרון. זה? עד שמוצאים. כן, מה אתה רוצה להגיד? לא כל כך הבנתי, אחד הבנתי כאילו, שזה לא מביא, השימום לא מביא אותו אלה, זה אני מבין. אני לא הבנתי איך זה מחויב שיש לו בעיה פנימית. לא הבנתי איך זה מבחינה שכלית. מה, לגבי השעמום? כן. לגבי השעמום זה לא נכון, אבל לגבי חוסר אונים? תראה, שעמום זה אומר שהוא לא מבין איך זה קשור אליו. נקודה. חוסר אונים זה אומר שהוא לא יודע להתמודד עם בעיה. אבל איך זה מחייב שזה בעיה פנימית? בהיגיון, איפה מבין ההיגיוני של זה? תראה, זה שיש לו בעיה פנימית, זה ברור. שנייה. לא, אתה שואל שאלה נכונה. האם מזה שהעסקנו, שיש לו חוסר יכולת להתמודד עם הילד ולכן הוא חווה חוסר אונים, האם מזה אנחנו יכולים להוכיח שיש לו בעיה פנימית שהוא לא פתר אותה? תשובה? לא. שורה לזה. תשובה? לא. לא, אי אפשר להוכיח אותה. אני אמרתי קודם שבגלל שקודם כבר אמרנו שהוא לא מוצא את הילד שבתוכו, אז כבר חיברתי לו את שני הדברים ביחד. זה דבר ראשון. דבר שני, בוודאות של 100%, שבגלל שהוא בן אדם מושלם, אז ממילא יש כל הדברים בתוכו. אז אם הוא מושלם וכל הדברים בתוכו, זה אומר שחייב המציאות שגם כל הבעיות בתוכו. אתה לא יכול להיות מושלם בלי שיהיה לך איזה, בלי להיות עם כל הבעיות גם כן. צריך להיות עם כל הבעיות וכל הפתרונות. כאילו זה שיש בתוכו ילד פנימי וזה שכל התופעות שבחוץ בתוכו, זה נכון בלי קשר בכלל לסיפור. וזה ברור ב-100% שאם הוא עדה לפתור את הבעיה בתוכו, גם הוא עדה לפתור אותה בחוץ. זה גם ברור. כי אם הוא מוצא את אותו בעיה פנים בפנים פתרון, למה שהוא לא יפתור את הבעיה שבחוץ? אז איך... תמשיך אתה. כן, אז מה השאלה? לא, אז איך אני... מוצא איך להתמודד עם הילד הפנימי? איזה ילד פנימי? לא, אל תעשה לי טובה, ילד פנימי, לא. אתה עכשיו צריך לתת דוגמה, בוא ניכנס פנימה, תן דוגמה, תגיד מה הלך בטיפול בילדים, מה היה שם? אני כל דבר יודע שאני רוצה שהם יעלו בעיות שלהם. או שיש שם משהו שהוא טיפולי, תן דוגמה, לדוגמה, הבנתי, אתה אומר שאתה נגיד, אתה נגיד אחרי ילדים, ואז אתה אומר להם בוא נשחק, הם משחקים, שנייה, אתה נגיד אומר ככה, יש לך ילדים שאתה אחראי עליהם, ואז אתה אומר ככה, אם אתה אומר להם בוא נשחק, יאללה, משחקים, אם אתה אומר להם, אוקיי, בוא נעשה איזה פעילות של, לדוגמה, של... טיפול נפשי רגשות, לא משנה. לדוגמה, מה אתה אומר להם נגיד? לא יודע, לבחור קלף עם איך אני מרגיש היום. נגיד, אוקיי, ואז הורים אלינו עצבים. לא, בוא נשחק. בוא נשחק, יפה. עכשיו, אם אתה רוצה פתרון, בבקשה תמצא איפה הבעיה בתוכך. איפה בתוכך יש את אותו ילד
שאומר, בא לי לשחק, לא בא לי לבדוק מה אני מרגיש וכאלה. הפושע הזה. לא, זה יכול להיות סתם, יכול לחשוב על דוגמה שאני צריך בלימודים לעשות עבודה או ללמוד למבחן, ולא בא לי, בא לי לשחק. לא, אבל זה לא דומה. זה לא דומה. לא דומה. שאני לא רוצה להתעסק בעצמי, אני רוצה לשחק. כן, איפה יש מקום בתוכך שאתה מעדיף לשחק ולא בא לך לעשות חפירה רגשית, משהו כזה. לא, אין כל כך כזה. אה, יפה. למה אתה אומר אין כזה? כי לא בא לך לחפור. לא, דווקא... זה בדיוק אותו דבר. זה בדיוק הוכחה שאני צודק, אה? שלא בא לך לעבודה, שלא בא לך לקבל החלטות. לא, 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 לא. אתה אומר אין כזה במובן שאתה אין לך בא לחקור. יפה. גם הילדים אין להם בא לחקור במקומות שלא אכפת להם למצוא את התשובות שהם רוצים. את חפש לי את המקומות שאתה מעטיף לא לחקור. הרי זה היה ברור שהוא תכף יגיד, כן, אבל הנה, אני כן חוקר. נכון, נכון. תחפש לי את הנושאים שאתה לא חוקר, ושאם הוא אומר לך, בוא תחקור אותם, אתה אומר, תעזוב, זה, אז בוא נלך לשחק משהו. אתה מבין מה אני מתכוון? כן. מה הבנת אותי? לא, שצריך למצוא את המקום ששם אני לא מוכן לחקור, ושם אני לא מוכן לגעת, שאני עדיף לשחק. יפה, בדיוק, צריך למצוא. דבר. אני לא רוצה לחשוב על תחום שאני לא מוכן לחקור. אם את רוצה לשתות מים, יש שם. הלאה. קשה לחשוב על תחום שאני אומר, לא, את זה אני לא מוכן לחקור. אז תחשוב, תחשוב, גם הילדים האלה, הם כל כך לא רוצים לחקור, שהם אומרים, לא, עזוב, בוא נשחק. אתה רוצה שהוא ייתן דוגמה? הוא מכיר אותך. אני יש לך. יש נושאים, אולי אני אתן לך דוגמה, אפילו שאתה חוקר, אפילו שאתה חוקר את עצמך, יכול להיות שאתה חוקר את עצמך יותר בקטע של משחק כזה. אבל כשאתה מגיע לנקודות הבאמת כואבות, הבאמת בעתיות, אתה כאילו אומר, עזוב, עזוב, בוא נמשיך לחקור בחקירה של המשחק. אפילו כשאתה חוקר את החקירה עצמה, החקירה הרגשית, אותה עצמה אפשר לחלק לשתיים, לחקירה... כאילו נוחה ולא נוחה. בדיוק, לחלקים הנוחים, לחלקים הלא נוחים. עכשיו, בחלקים הנוחים, נגיד שאתה יושב איתו וחוקר, נגיד, אתה חווה את זה כסוג של חצי שעשוע כזה, כמו סוג של חצי משחק, לא, אתה חושב, וככה וככה וככה. אבל אם פתאום ימצאו איזה דבר בעייתי שצריך לזה, תגיד, עזוב, בוא נמשיך בחקירה הכללית. למה? זה המקום שאתה מפחד לחקור פנימה, אותו דבר. אתה מסכים? לא מסכים? לא, מסכים שיש נקודות. אני מנסה להראות לכם שאפילו, נגיד שהוא כל המושב לחקור, יכול להיות זה בתוך החקירה עצמה, יש דברים שהוא חווה אותם כמשחק, ויש דברים שהוא חווה אותם כחקירה, ואתה בורח מהחקירות הפנימיות, החקירות החיצוניות. מדובר על ה... אתה בורח מהחקירות שמאיימות עליך. אני חושב שזה הפוך, שנראה לי אני בורח מהחיצוניות לפנימיות, אם כבר... זה לא משנה, עיקר שאתה בורח מחלק מהחקירות. מה אתה רצית להגיד? אתה מדבר על המקומות שכאילו המנגל נסחה מדי, שהוא כאילו בורח מזה, שהוא נגיד לא ירצה, נגיד עד פה, עד פה. לא, יש גם בצד של המנגל אפשר, זה למה לא יהיה לדיחלים, אפשר בצד. כן, אבל זה טבעי, כל אחד בגדול הולך איפה שנו, איפה שטוב לו, לא איפה שרע. אם אתה רוצה למצוא דרך איך לשכנע אותם לחקור את מה שאתה רוצה שהם יחקרו, אתה חייב למצוא איפה בתוכך יש את אותו ילד עקשן, שאומרים לו בוא תבדוק, הוא אומר, עזוב, אין לי כוח, בוא נשחק. אתה חייב למצוא אותו בתוכך, ואתה חייב למצוא לו פתרון, רגע, ואתה חייב למצוא לו בתוכך, ואתה חייב למצוא לו פתרון, ורק דרך זה אתה יכול לפתור את הסיפור עם ילד שמחוץ עליך. אז נגיד, הנה, אני יכול לחשוב על נושא שנגיד בנושא של הטבעונות, לא כזה בא לי עד הסוף לחקור. כי טוב לי עם זה ולא רוצה, כאילו. לדוגמה, לדוגמה, לדוגמה. וזה גם מציק רק קצת, כי אחרת לא היית חושב שאתה צריך לחקור על זה. אתה לא שלם זה ב-100%, כי אם היית שלם, לא היית אומר שאתה, לא היית מעלה את זה כאופציה. כן, לא, אני יודע שאם אני אחקור, יכול להיות שאני נמצא שאין הבדל, ושבסופו של דבר, ואז... אז אתה תפסיד משהו אחר. עכשיו תגיד לי משהו, למה לדעתך הילדים האלה לא רוצים לחקור? מה קורה שם לדעתך? קשה, אז זהו, אני מרגיש, אני יכול לנחש שהם גם משתממים, גם להם קשה, והם רוצים... משתממים? למה משתממים? אבל אתה מדבר עליהם. אולי לדוגמה, מה אמרנו שמה זה שימום? כי הם לא מבינים... מה זה קשור אליהם? לא, הם מבינים איך זה קשור אליהם, אבל הם לא מבינים איך זה מביא להם תועלת. בדיוק מה שאמרתי קודם. נכון, זה קשור אליי שאני מדבר על הרגשות שלי, אבל איך זה מביא לי תועלת?
בדיוק, אוקיי, אוקיי. עכשיו תמצא לי איפה בתוכך, יש חקירות פנימיות, שאתה מבין שהן קשורות אליך, ואתה אומר, עזב, אין לי כוח לחקור את זה, מה זה יעזור לי? המון פעמים אני חוקר. קיבלת את הנקודה, זה בדיוק אותו דבר, זאת אומרת, כי לכאורה החקירה כן קשורה אליהם. אני אומר, אבל מה זה יעזור לי לדבר על הרגשות שלי? העיקר זה לשחק, נגיד. איפה אצלך יש דברים שאתה אומר, אני לא אין לי כוח לחקור, כי מה זה יעזור לי? יש לי משהו אחר, שהרבה פעמים אני חוקר ולא בטוח שזה יעזור לי. שאני כן חוקר ואומר, ואולי זה לא יביא לי שום תועלת. אתה עכשיו מנסה לעשות עליהם מניפולציה, כדי להסביר לי למה אתה לא כמוהם. יפה. עכשיו תסביר לי למה אתה כן כמוהם. כן כמוהם. תראה, אתה חושב שאתה מושלם? לא, כן. שתי התשובות טובות לי. אני יודע, שאני שואל שאלה, זה רק עם שתי התשובות טובות. תלוי באיזה זה, אבל... במה שאתה רוצה, אתה חושב שאתה מושלם? לא. אוקיי, אז תחפש בבקשה איפה הם בתוכך. מקום שהם לא רוצים לחקור. אם הוא אומר לי שהוא מושלם, אתם לא עושים בתוכך? בכל מקרה בתוכך. הלכתי את התינות רגע, אז מקום שהם כאילו חוקרים ולא... אתה אמרת, שאתה אומר לילד, בוא נדבר על הרגשות, אומר עזוב אותי. עכשיו אתה אמרת שלדעתך אתה חושב שאחת מהסיבות שאומרים לך עזוב אותי זה כי זה משעמם אותם. משעמים אותם לא במובן שהם לא יודעים איך זה קשור אליהם, או במובן שהם לא יודעים איך זה הביא להם תועלת. יפה. אז אני שואל אותך, איפה לך יש חקירות פנימיות שאתה מעדיף לא לחקור אותן, כי אתה אומר, איזה תועלת זה הביא לי? נושאים בחקירה פנימית, שאתה מעדיף לא להתעסק בהם, כי אתה אומר, איזה תועלת זה הביא לי? עכשיו אני אגלה לך עוד סוד. אם בתוכך לא הייתה את המחשבה הזאת, גם לא היית יכול לראות אותה בחוץ. זאת אומרת, אם בתוכך לא היה את המקום שחושב, לא בא לי לחקור, למרות שאני מבין שזה קשור אליי, אני לא מבין איך זה יביא לי תועלת, אם זה לא היה בתוכך, אז גם לא היית חושב שהם חושבים את זה. אני חושב שכן, אוקיי, אז יש... אתה הבנת מה אני אמרתי לך? מה הבנת אותי? לא, שאם בי לא היה את המקום, יש מקום. לא הייתי רואה את זה בהם אם זה לא היה בי, בקצור שיש דבר שלא הביא להם תועלת. תראה, הבנתם מה אני אמרתי, אמרתי לו, אם הוא בחייו האישיים לא היה לו מצב שהוא היה מעדיף לא לחקור, למרות שזה קשור אליו, בגלל שהוא לא חושב איך שזה הביא לו תועלת, הוא לא יכול לחשוב שיש את זה למישהו אחר. כשהוא אומר, אני חושב שהם לא רוצים לחקור כי, לפי מה אתה חושב שזה מה שהם חושבים, כי אתה עושה השלכה אל עצמך, אתה אומר, כי אם אני הייתי במצבם, אני לא הייתי חוקר כי, זאת אומרת שיש אצלך דבר דומה לזה, אחרת לא היית חושב שהם כאלה. אני חושב שמראש זה שאני חוקר נושאים שנוגעים אליי, ואני חושב שהביאו לי תועלת, ואני לא חוקר את כל שאר האינסוף נושאים שיש. זו הדוגמה הכי טובה. אני חוקר דברים מאוד ספציפיים. עכשיו עשית קצת מניפולציה. אני אסביר לך למה. תראה, כי בעיקרון אמרנו שמדובר על נושאים שקשורים אליהם, אבל הם לא חושבים שהחקירה של הנושאים האלה תביא להם תועלת. אתה עכשיו אמרת לי משהו אחר, אמרת לי שאתה חוקר נושאים שקשורים אליך, לא קשורים לדברים אחרים. אני אומר, לא, גם נושאים שקשורים אליך אתה לא חוקר, יש דברים שקשורים אליך, שאתה לא חוקר אותם, כי אתה אומר, זה לא יביא לי תועלת. אתה מבין את הכוונה? כן. מה הבנת? שבדיוק כמוהם יש נושאים שכן קשורים אליי, אבל אני לא חוקר, כי לא יביא לי תועלת, ולא נושאים שלא קשורים אליי, ואני לא חוקר. בדיוק, עכשיו תבינו את התרגיל. התרגיל זה למצוא איפה בתוכך יש את המקום שאתה בדיוק כמוהם. זה חלק מתרגיל. כל פעם שאתה רואה מישהו בחוץ, משהו מחוץ עליך, איפה זה בתוכי? איפה אני מתוסכל כמור? איפה אני? זה כל היום יהיה בתוכי. נגיד באינטראקציות... שתמצא את זה. נגיד באינטראקציות במשפחה, שאני לא רוצה לראות את ההיפוך של הצד השני, נגיד. שאני כאילו רוצה להישאר צודק, ואני לא רוצה לחקור. או שאני רוצה, אבל לא חוקר. כי? כי לא בא לי להתמודד עם זה, נגיד. תראה, זה דומה, זה לא בדיוק, אבל זה דומה. זה לא בדיוק. למה זה דומה? כי אתה אומר שיש דברים שקשורים אליך, אבל אתה לא חוקר אותם, כי אתה אומר, עזוב, לא בא לי. כן, אבל אני כן יודע שזה יביא לי תועלת, אבל אין לי איפשהו... לא, זה לא בדיוק, כי אתה מפחד, אתה לא בטוח שזה לך תועלת, אבל זה שונה. בוא נעשה משהו שהוא בדיוק. תן לי דוגמה לנושאים שקשורים אליך, שאתה אומר, עזוב, מה יצא לי מזה? ולא, ושאני חושב שלא יביא לי תועלת. בוא ניתן דוגמה מהילדים האלה, נגיד שאתה אומר לה, בוא נדבר על
מה קשה לכם בבית ספר, מה קשה לכם, לא יודע, עם חברים, לא משנה, דברים כאלה. אוקיי, ואז מה ילד אומר? זה משעמם אותי, למה? נגיד, אמרנו... הכל בסדר, הכל סבבה, בוא נשחק. תגיד, למה? וזה לא האמת. למה? כי מה הוא אומר? זה נגיד משעמם, זה לא הביא לי תועלת. מה זה יעזור לי שאני... מה זה יעזור לי שאני אספר מה קשה לי בבית ספר? נכון. איפה בתוכך יש את המקומות שיש בתוכך קול פנימי, מבוגר, שאומר לילד שבתוכך, אומר לו, תקשיב, בוא תחקור בבקשה, מה קשה לך בזה ובזה? אתה אומר לו, עזוב, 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 הכל בסדר, אין שום בעיה, בוא נמשיך בשאר העניינים הרגילים. אתה הבנת את הכוונה? כן. מה הבנת? איפה בי יש קול שגם שאני... שאומר לי, שאני רוצה לחקור, אומר לי, אל תחקור, זה הכל בסדר, אין בעיה. איפה יש את הילד הגדול בתוכך? לוקח את כל הסיטואציות, תכניס אותה פנימה. איפה בתוכך יש את הילד הגדול, שבא לילד הקטן, אומר לו, בוא תספר לי, בוא נדבר קצת מה קורה איתך בבית ספר, מה קשור לך וזה. והילד הקטן שבתוכך אומר לילד הגדול, עזוב, עזוב, אין הכל בסדר, אין שום בעיה, הכל תקין, בוא לא נתעסק בזה, בוא נמשיך הלאה. אני מניח שאתה יכול למצוא כאלה, לא? זה גם יכול להיות איפה שהחקירה נעצרת, אם הוא משהו חוקר, איפה שהוא אומר עד פה, מפה עד, כאילו נגיד אפילו הגיע משהו, אומר, טוב, די, מספיק, בוא נעשה... זה נכון, אבל אני רוצה שאתה תחדד יותר, איפה המקומות שאתה אומר... אני חושב שמקומות... איפה המקומות אצלך בחיים שאתה אומר, אצלי הכל בסדר? אתה? כן. אם נגיד יש לך תחומים בחיים, תחומים, אני אשאל לך, אוקיי, מה קורה בתחום הזה? תגיד לי, הכל בסדר, הכל בסדר. באמת הכל בסדר, באמת, הכל בסדר. כן, כן, הכל בסדר, הכל בסדר. באמת הכל בסדר, כן, הכל בסדר. אתה יודע שאני, קשה לי באמת למצוא את זה. גם אם תגיד לו, אפשר עוד טיפה לייעל, אפשר עוד טיפה להיות כאילו. כן, אז הוא אגיד לך לא. אבל אין לזה סוף, כאילו. אתה יכול להתפרס לי פה עד שתהיה אלוהים, גם שתהיה אלוהים זה גם זה מספיק לך. למה? אתה לא יודע. לא, סתם לדוגמה. אין לזה, זה כמו למה. מה אתה עוד פעם, התיאורות שלך? הוא חוזר לזה תמיד. אתה בטוח בזה ב-100%? לא. איך אתה בטוח? אולי לא. אם היית בטוח שזה נכון, לא היית עושה כלום. כלומר, בשביל מה לייעל, אני בכל מקרה זה להביא כלום. לא, תקשיב, תקשיב, אני לא אכפת לי. אם הוא לא חוקר, כי הוא אומר, מה זה יצא לי מזה? אז שיקבל את זה שגם הילדים לא חוקרים. אין לי בעיה, שיקבל גם את הילדים. אם הוא אומר, אני לא חוקר, כי אני יודע, לא יצא לי מזה כלום. סבבה. אז למה אתה רוצה, מה אכפת לך שהילדים לא חוקרים? אז זהו, אני אומר שכן יצא לו, אם יש לו עניין, אז יש לו עניין. אתה יודע, אני אמרתי. כן. אבל לא, הילדים... אבל אצל הילדים, הוא אומר, לא, מה הם אומרים הכל בסדר, הכל בסדר, מה הם מפחדים לחקור? אבל תמצא לי איפה בתוכך, המקומות שאתה אומר הכל בסדר ואתה מפחד לחקור. זה שאני לא רואה תחום כזה שאני אומר הכל בסדר. זה כמעט בכל דבר אבל. גם הילדים להגידו לך הכל בסדר, נו, תפסיק. כמו שאתה שומע לך, מה שלך בסדר, נו. תקשיב, איפה התחומים בחיים שלך, אני אחדד. הוא אומר, כן, אבל אין שום תחום בחיים שאני אומר שהכל לא בסדר. אני מספיק מבוגר להגיד שלא הכל בסדר, נכון? יפה. אבל איפה המקומות שאתה אומר שהדברים הם יותר בסדר ממה שהם, כדי לא לחקור את מה שלא בסדר? כאילו חיפוי כזה. איפה אתה מעוות את המציאות? אני אתן לך דוגמה, אסביר לך. מכחיש. אני אתן לך דוגמה, זאת אומרת, יש תחומים בחיים שלך, שיכול להיות שאתה אומר הם בסדר, לא, סליחה, אתה אומר הם לא בסדר, נגיד, או גם בסדר וגם לא בסדר, נגיד, אבל אתה מייפה את זה מעבר, אתה מייפה את זה. זאת אומרת, אתה לא באמת חושף את כל הלא בסדר, אתה כאילו מנסה כזה להגיד, טוב, תראה, זה לא כל כך גרוע, נכון שזה לא בסדר, אבל זה לא כל כך גרוע, ולמה? אבל בתת מודע שלך אתה אומר, כן, אבל יש לי בעיה, רק לא בא לי לדבר עליה. כי אתה אומר, מה יצא לי מזה? איזה תועלת יכולה לצמוח לי מזה שאני אגיד שרע לי? נכון? אתה רוצה שהוא יביא לך דוגמאות? תגיד לי, מה, חסר דוגמאות? מה נסגר איתך? אני חושב שאני... אני אתן לך דוגמאות, מה הבעיה? אבל אין תחום שאני לא ישר אומר, וואי, יש לי שם קושי ומה הקושי וזה. כאילו, קשה למצוא תחום שאני כאילו מחליק. זה נכון, זה נכון, זה אמת. אבל למרות זאת, כל תחום שאתה מביא לי רשימה של 50 בעיות, יש בארון עוד 100. ואלה הבעיות שאתה אומר, עזוב, עזוב, זה בסדר, זה בסדר, בוא נתקדם.
כאלה בעוד שמאיימות עליך, אתה אומר מה שאני אתעסק בהם, לך תדע לאיפה זה יסתבך. איזה תועל זה יביא לי. בוא נגיד... תן לי תחום לדוגמה, נגיד ש... נגיד כלכלי. אוקיי. איפה שאני יודע שהיה שם זה, אבל אני כאילו אומר יאללה, כאילו. שכאילו היה שם... אני אסביר לך, תראה, תסתכל. אם הילדים באמת היו חושבים שאין להם שום בעיה בבית ספר, באמת זה מה שהם חושבים וטוב להם, אז סבבה, לא הייתה בעיה. אבל אתה כנראה מכיר אותם, אתה כנראה אומר, אני יודע שיש להם בעיה בבית ספר, מה הם מנסים להעמיד פנים כאילו הכל בסדר? אז זאת אומרת שכשהם רואים לך הכל בסדר, הם בעצם משקרים. הם בעצם מדחיקים בתת מודע את הבעיה, ואומרים, לא, אין בעיה, הכל בסדר. אולי זה לא קשור אליהם, אולי הם בסדר, אבל זה משהו שמשקף למשהו מבפנים. אין, זה לא משנה, יכול להיות שהם מושלמים, רק בתפיסה שלא אותם, הוא חושב שהם מדחיקים. יכול להיות שהם מושלמים, יכול להיות שזה בכלל רובוטים, בסדר, זה לא משנה. אתה בתפיסה שלך אותם, חושב שהם מדחיקים את האמת הפנימית שלהם, ושהם מחפים על זה והכל בסדר, כי לא בא להם להיכנס פנימה. איפה בתוכך יש את המקומות שאתה... מחפה ולא נכנס פנימה. זאת אומרת, נגיד בתחום הכלכלי לדוגמה, נגיד, אתה עכשיו, נגיד שאלך, מה המצב שלך הכלכלי, ונגיד, תגיד לי, לא רע, אבל יש מקום לשיפור, אבל, ואת אומרת, כן, אבל אני אומר שיש גם מקום לשיפור. אבל מה ההבדל? שבתת מודע שלך, אם היית מוציא הכל החוצה, היה מתברר שאתה חושב שהמצב הרבה יותר גרוע ממה שאתה מתאר אותו. אבל זה לא אומר שזה המצב. זאת אומרת שבתת מודע שלך, לפחות בעומק מסוים, אתה חושב שהמצב יותר גרוע ממה שהוא, ואתה מנסה להעמיד פנים שהוא בסדר, בסדר. לא, לא, זה לא שחסר לי הרבה, חסר לי קצת. אבל מצד האמת, אם מחברים אותך לפוליגרף, היה מתברר שאתה בתחושה שלך חסר לך הרבה יותר ממה שאתה טוען שחסר לך. אז למה אתה לא מוציא את זה החוצה? כי אתה אומר, עזוב, מה, עכשיו אני אתחיל לחפור מה באמת חסר לי, איך אני אצא מזה? אז בואו נגיד שחסר לי קצת, נצא ידי חובה, נרגיש שאני לא משקר את עצמי, ועכשיו נמשיך הלאה. ככה חיים. ככה, אבל לא, זה של הכחשה. אבל אם ככה חיים, אם ככה חיים, אז שלא יתלונן, שהילדים, שלא יתלונן לילדים. אבל תוך כדי ככה חיים, גם להתלונן זה, חלק מהחיים, זה בסדר. אוקיי, זה הפילוסופיה שלו, הוא אומר ככה, הוא אומר, תמשיך להתלונן. נכון, גם על מה זה, זה הכל בסדר. צריך לדבר גם על משהו. הכל טוב. אתה יודע שאני עבדתי פסיכולוגיה. וגם שאני אומר לו מה לעשות, גם זה חלק מהחיים. נכון. יפה. אפילו הפרופסור אמר לי, זה שמעווה טיפה את המציאות, הוא קצת יותר בריא. אני יכול להגיד על כל התחום. לא, זה לא נכון. זה מה שהפרופסור אמר. כן. מי שאתה מעוות את המציאות, אתה קצת יותר, כי כולם, כי אתה תסתכל עכשיו, מה המציאות האמיתית, אתה יהיה לך רע עד שתשלים עם זה או שתפרק. לא, אתה לא באמת יודע. לא יודע, אני משער. אל תשער. אני חושב שכל תחום, כלשהו שאני חוקר, אני מגיע לאיזושהי רמה שאני אומר, שאני לא יורד למטה ואני אומר, בסדר, ולא צולל עוד פנים, אז כאילו כל תחום אני יכול להגיד ש... כאילו מה, צריך לצלול על כל דבר? אבל יש רק שנייה. חברים, לא צריך כלום, הוא בא בתלונה למישהו אחר, נכון? אבל דברים כזה, אבל משהו... הוא בא בתלונה למישהו אחר, נכון? יש לו את האופציה לקבל את זה, ואז לא יהיה עליו שום ביקורת. אתה מתחיל להתלונן לאחרים, בוא נבדוק מה קורה איתך, זה הכל. אם הוא אומר, יש ילדים, כל פעם שאני אומר להם, בוא נחקור משהו פנימי, אומרים לי, בוא נשחק. והוא אומר, סבבה לי עם זה. אוקיי, סע לשלום. אבל הוא אומר, לא, הם לא בסדר. הם לא בסדר, עכשיו אני אמצא הפתה לא בסדר. בסדר, הכל. יכולים לפתר אותם מעבודה. מה? אתה יודע, יכולים לפתר אותם מעבודה, אם יעסיק. יכולים גם לזרוק אותו מגננדן, אם הוא ימשיך להפסיק לחקור. לא? אני פה שאתה עכשיו, זה גנדן נפואר. לא, רציתי להגיד שהוא כבר לא יכולים לזרוק אותו מגנדן, הוא כבר בחוץ. אני חושב עצם זה שהמקומות שדרכם אני נפגש עם, לא יודע, חוסר אונים, שעמום, ואני לא רוצה לחקור את זה, זה גם, זה אפילו בעצמו דוגמה. לא, איפה המקומות שאתה אומר זה בסדר, למרות שזה לא בסדר? עד עכשיו עם הילדים, איפה שאמרתי לעצמי, בסדר, אני אתמודד, אני זה, יעביר את זה, איכשהו ישרוד את השעות, ויאללה, יהיה בסדר. ומה גרם לך להגיד לא, אני רוצה להציף את זה? שהסבל גבר. אז מה זה אומר לגבי הילדים? שפשוט צריך לחכות שהם יסבלו יותר? אין גם אופציה. שאלה אם זה האופציה באמת. אני מעדיף שלא, אני לא, אני שם משום שיסבלו. איך אתה היית יכול לשכנע את עצמך? אוקיי. איך אתה היית יכול לשכנע את עצמך? נגיד נלך שנה אחורה, להציף בעיות שלפני שנה פחדת להציף אותן, כאילו, מה אתה היית עושה
אם אתה עכשיו עושה מכונת זמן, חוזר שנה אחורה ופוגש את עצמך לפני שנה, ואתה צריך לשכנע את עצמך לפני שנה, תקשיב, אל תתחמק מהבעיה הזאת, ועשות, תפתור אותה. בוא תנסה לפתור אותה, תציף אותה. הייתי מנסה. תראית הכוונה, כי בשיטה הזאת אתה יכול לשכנע אותם. תקשיבו, למה אתם מחכים שתסבלו יותר? בואו תפלו בזה כבר עכשיו. עשיתי את זה למישהו, לא נראה שהוא יביא. הייתי אומר, איפשהו אומר לעצמי, שזה לא יעזור לברוח ולרוץ במעגלים, ושאני אתן לעצמי להרגיש, ולא יקרה כלום, לא משהו כזה. אתה חושב שהיית מצליח לשכנע את עצמך של לפני שנה? לא. אוקיי, מסקנה. או בסדר, גם לא תצליח לשכנע אותם. זה, תראה, זה, תראה, ואני אגלה לך עוד סוד, גם היום יש לך דברים כאלה שבעוד שנה אתה תראה את זה. זאת אומרת, בעוד שנה אתה כאילו מהיום, אתה תגיד כן, אבל לפני שנה הייתי בטוח שזה, ופתאום התברר לי שיש דברים שהדחקתי. אוקיי, איך אתה חוזר אחורה בציר הזמן ומשכנע את עצמך להתחיל לחקור את הדברים שאתה לא רוצה לחקור? קודם הייתי מנסה לשכנע את עצמי שיש דרך, שאני לא חייב לברוח. איך הייתי עושה את זה? הייתי איכשהו משכנע את עצמי שזה בסדר להנגיש לה, משהו כזה. עכשיו, לפי מה אתה נותן לי עכשיו תשובות? לפי שאתה בודק, מה ההתנגדויות? אתה כאילו, מה אתה עושה עכשיו בעצם? אתה אומר, אוקיי, בוא ניקח את ההתנגדויות שלו. בוא, קודם כל מצאת איפה זה בתוכך. אתה נגיד, לוקח מיש, את עצמך לפני שנה, ואז אתה אומר, אוקיי, נגיד שאני פוגש את עצמי לפני שנה, ואני רואה איפה האני שלי לפני שנה ברח מדברים מסוים ולא רצה לחקור אדם. לפני שנתיים, לא משנה. אז אתה אומר, אוקיי, אם אני את היום צריך לשכנע אותו, ואני חייב לשכנע אותו, חייב להצליח לשכנע את עצמך מלפני שנתיים, לחקור נושא מסוים רגשי ולא רק ללכת לשחק, נניח. אוקיי, עכשיו אם אתה עושה את זה ואתה מצליח, ואתה אומר, אני חייב לשכנע אותו, חייב. וכל פעם שאומר לך התנגדות, אתה מביא תשובה, מביא לך התנגדות, מביא תשובה, מביא התנגדות, מביא תשובה. כשאתה תהיה מסוגל לשכנע אותו, תהיה מסוגל לשכנע אותה. אתה הבנת? לא כל כך הבנת, יתן לי לפני שנתיים. אני נתתי לו דוגמה שהוא יכול למצוא איפה הוא, נגיד לפני שנתיים, הוא כאילו היום נחשב בוגר ביחס לעני שלו לפני שנתיים, אוקיי? עכשיו הוא צריך למצוא איפה לפני שנתיים הייתה אצלו תופעה דומה לתופעה שהוא רואה אצל ילדים, שזה אומר תופעה שהוא הדחיק משהו כי לא בא לו להתעסק בזה. הוא עכשיו צריך לדמיין, לא יצוח שהייתה מכונת זמן, עכשיו הייתי פוגש את העני שלי לפני שנתיים, מה הייתי אומר לו? אבל עד שתהיה משוכנע, שאתה אומר, כן, בטוח שהוא היה מסכים איתי. אני לא חושב שאפשר לחשוב ככה. אי אפשר לחשוב ככה, זה קשה. ואם אי אפשר לחשוב ככה? אז לא, לא, אז תרים ידיים ותוותר. אז תוותר עד שאתה מנסה לשכנע את הילדים. זה יותר קל, זה יותר כיף. כמה אופטים, אתה לא שמעת מה שהוא אמר לך. קודם, הוא לא ישכנע אותם, יכול להיות שיפטרו אותו. שיפטרו אותו. אז תמצא, בודה אחרת. בדיוק. יפה, יכול לעבוד אצלך, נכון? למה להסתבך? מה אכפת לי מהקטע הזה עכשיו? אז מה, כל אחד שקשה לו בעבודה, אתה אומר לעזוב? מה אכפת לך? למה להתאמץ? למה שיפטרו אותך לעבוד משהו אחר? לא, אבל הוא ילד גדול, הוא מבין שקשה יהיה בכל עבודה, זה בסדר, אבל יש דברים שזה... אז הנה, הוא מנסה למצוא את הפתרון. אבל איך אני יכול לחשוב ככה? כל אחד והמקצוע שלו. הוא המקצוע שלו לטפל באנשים. זה המקצוע שלו, נכון? אתה רוצה שיחליף עיסוק? זה המקצוע שלו. אם הוא מטפל באנשים ככה, הוא לא יכול לטפל באנשים. אז הוא מנסה להבין. הוא מנסה להבין. מה המקצוע שלו? תחום טיפולי. נו, אז סליחה, אני מבאס, כן? אבל ככה אני חושב, מה? מה הבעיה? כי מה, איך לחשוב ככה? הוא לא יודע איך לחשוב ככה בכלל. מה אתה מחליט לו מה הוא יודע לחשוב? לא, כי ככה זה נראה מכל השיחה. טוב, עכשיו תראו, תראו, על מי הוא מדבר עכשיו? על עצמו. עליי, ברור. הרי הוא מנסה למצוא את מה שאני מסביר לך לגביו. והוא רואה שהוא לא היה מצליח להתמודד עם זה בכלל. לא רוצה להיכנס לזה בכלל. אז הוא מלביש את זה עליך, כי הוא מנסה בסוף לשכנע את עצמו שזה בסדר שהוא.
בסדר, כל... אתה בסדר איך שאתה, הכל בסדר. אוקיי. אתה בסדר. למה אני צריך להיכנס עכשיו לסרט הזה עם הילדים? אחרי זה זה עם אשתו אחר כך? זה עם השכנים? זה עם... אתה אומר פתרון פשוט, אתה מי שאתה לא מסתדר איתו, אתה אומר לו ביי ביי ונוסע הלאה. לא. לפרוש מהחיים, בקיצור. מגיעים למסקנה אחרת, כאילו. למה עכשיו אם הילדים לא קיבלו את זה, שלא טוב להם בבית ספר וכל זה, זה אמור להיות קושי. יאללה, שחרר, כאילו, בוא ננסה לסמן אותם בצורה אחרת. קודם כל בוא תבין מה קורה. קודם כל גם זה פסוק של פתרון, אבל בוא תבין משהו, תבין. הוא אמרו לו, יש פה ילדים, אתה אחראי לפתח אותם, נגיד אישית או משהו כזה. להיות אחראי, לעשות להם חונכות נגיד. במסגרת החונכות, הוא גם משחק איתם, אבל הוא גם צריך לדבר איתם. זה פשוט מדבר על הילדים שלו, אז. לא, לא על הילדים שלו, הוא מטפל בילדים. אז הוא לא יצא לדאוג, בסדר, זה משהו אחר. ילדים שאומרים לו, תעשה חונכות לילדים, אומרים לו, עכשיו אתה צריך גם לשחק עם הילד, גם לעשות איתו שיעורים, וגם לדבר איתו על הקשיים שלו בבית ספר. הוא אומר, אני, הילד מוכן לשחק, שיעורים הוא בקושי מוכן, ולדבר על הקשיים שלו בבית ספר לא מוכן. אז הוא לא מוצא למקצוע הזה, כנראה. אז מה הקשר עכשיו בין זה? לא, אמיתי, אמיתי, כאילו, ככה אני חושב לפחות. אז הנה, הוא בא ללמוד, אז הוא בא ללמוד מה לעשות. אז הוא בא ללמוד מה לעשות. לא, אמיתי. הוא מתכוון לומר שהוא לא חושב שהוא לא מתאים למקצוע הזה. למה אני אכנס עם הראש בקיר? אבל זה לא... אבל זה מה שהוא רוצה. אבל זה מה שהוא רוצה לעשות בחיים. זה מה שהוא רוצה לעשות. אם אני רוצה לעשות משהו בחיים, ואני לא מתאים למשהו הזה, לא, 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 איך אתה יודע שאתה לא מתאים? כמו שהוא אומר, אני לא מצליח להתמודד עם זה. לא מצליח, זה לא מתאים? לא, מי שלא מצליח צריך להרים ידיים? לא, לא, לא להרים ידיים, השאלה כמה זמן הקושי הזה נמצא בו. אז זה משנה, ננסה לפתור אותו. היה אחד שהיה חולה סרטן. הוא בזמן הזה יכול לדפוק ילדים אבל. בזמן הזה יכול לדפוק ילדים את הקופסה. מה? לא, בצילות גם כן. מה האמת? מה האמת? לא יודע. זה נכון. אבל מה לעשות? אבל מה לעשות שהוא רוצה להצליח בתחום? אז עכשיו אתה מסוגל לשים את הילדים שלך אצלו, נגיד, סתם דוגמה כאילו? אחרי השאלה האלה אני לא מסוגל. אתה לא. אז אני אמיתי יותר. אוקיי. למה אמיתי יותר? למה אני חושב? אתה כמו פסיכולוגים, הולכים בפסיכולוגים. אז בגלל זה אני אצל הפסיכולוג הכי טוב. טוב, טוב, הוא בסך הכל דיבר על עצמו שהוא חושב שלא היה לו מושג מאיפה זה, איך לטפל בזה, אוקיי, סבבה, לגיטימי. עכשיו הוא החליט שיש לו אומץ, והוא אומר, אני רוצה לנסות ואני רוצה לטפל וזהו. זה כל הסיפור, זה כל ההבדל. זה כמו שאני אלך להיות גננת עכשיו. אני יש לי סבלנות, לא, ברצינות אני מדבר עכשיו. אני יכול לשחק עם הילדים, אני אדפק בהם, אני אברח. אבל מה בסופו של דבר? יש ילד אחד שאתה לא מצליח לברוח ממנו, מי הוא? ממני? אתה יודע, אז אותו מעניין. בסדר, אז אני יכול לך... תקשיב, הגנון נמצא בתוכך. את הגנון שבתוכך לא פתרת. בסדר, אז כמו שתגיד לי, הפסיכולוג נמצא בתוכי. בסדר, אז הפסיכולוג נמצא בתוכי. נכון. אבל אני לא יודע איך לדבר איתו כרגע. אני לא יכול לדבר איתו. אני לא יודע איך לשאול את השאלות האלה. בסדר, כאילו עכשיו אני ראיתי שדיברת איתו, תוך כדי אני מסתכל על עצמי, הוא לא קשור. אני לא מבין את השאלות האלה בכלל. אני אסביר לך. איזה שאלות אני צריך לשאול את עצמי לפני שנה? אני אסביר לך. אני אסביר לך. נגיד שאתה מתווכח עם מישהו על משהו, נניח, ואתה רוצה לשאול את עצמך איך אני משכנע אותו. מה שאתה צריך לעשות זה לשאול את עצמך, אם אני הייתי הוא, איך הייתי משכנע את עצמי. זה הכל, זה הדוגמה. זה מה שעושים. זה מה שהספקתי לו לעשות. אבל אצלו זה עבודה. לא משנה, גם אצלך בעבודה. אתה עכשיו צריך להתווכח עם מישהו, עם לקוח שלך, עובד שלך, בסדר? מתווכח איתו, בסדר? הבנתי. אתה עכשיו צריך לשכנע אותו, אבל איך אני יכול לשכנע אותו? תשובה, תנסה לחשוב שאתה זהו, תמצא אותו בתוכך. תמצא אותו בתוכך. יפה, אני מבין, אני מבין, אבל פה הוא מתעסק במשהו אחר, הוא מתעסק במשהו רגיש, זה ילדים. הוא משקיע להם מזון במוח. הוא לא רגישים, עזוב, בסדר. מה זה, זה כמו שפסיכולוג, עכשיו אני אלך להגיד לו ככה, לא נכון, לא נכון, לא נכון, יותר מסוכן לעבוד עם מבוגרים. למה? כי ילדים עוד יכולים להתרפק, מבוגר הלך עליו, אם אתה דופק לו את המוח, הלך לגמרי. אתה עכשיו בהיגן. ילד, מי יותר מסוכן? שטוף מכה, ילד קטן, ילד גדול. ילד קטן, ילד גדול, כי אם ילד קטן, הוא יכול להתרפא, ואתה יודע, החומר שזה... כן, אבל הוא יכול להביא להם את הטעויות של המוח שלו, להכניס להם, להחדיר להם במוח, והוא עצמו לא יודע... אבל הם עוד יכולים להתרפא מזה, אבל אם זה ילד בלאדם גדול... אבל לא שכן, בלאדם גדול, אתה אומר, זה נמצא בתוכו. בלאדם קטן זה לא בתוכו, זה... זה משנה, אני מסביר לך פשוט. אני אמרתי לו משהו פשוט. אתה רוצה לשכנע אותם לעשות משהו? תמצא איפה הם בתוכך. איך היית משכנע את עצמך? אותם שבתוכך, ותותו שיכנו, תשכנע אותם. זה כל מה שאמרתי לו בעצם. אני אדבר מהצד שלי, אוקיי? אני למדתי בבית ספר שהכריחו אותי להיות בבית ספר דתי. אדבר עכשיו ברצינות, אני לא, אני יודע שאתה הולך לצחוק, בסדר. אני הרבצתי לכולם שמה. בתור ילד, אני מדבר ברצינות, לא מדבר ברצינות. למה? כי התמרדתי. אז מה אני אשם עכשיו? גדלתי ככה בצורה הזאת.
ככה גדלתי. זה מה שאני יודע, מה אני יודע, שאני מאשים את ההורים שלי על זה. זה מה שהוא עושה לילדים אחרים, מבחינתי. אבל זה הקושי שלו, זה הקושי. מה אתה אומר? לא, לא, לא. אני מדבר איתי, דבר איתי עכשיו. אני עכשיו, סתם דוגמא, אני המורה, למשל, סתם ככה, אני אסביר לך, הלכתי ללמוד... רגע, תעצור, תעצור. את הסיפורים אחר כך. אני עכשיו אסביר לך רק מה הסיפור שלו. בוא נדבר עליו שנייה. נדבר על אדון נו. לא, אבל אני רואה את זה בי. הסיפור שלו אחרת, הסיפור שלו שהוא ניסה להתחבר למה שאני מדבר איתו. והוא לא, והוא התחבר עד רגע מסוים, ברגע שאמרת לו, תעשה מכונת זמן, המטאפורה הזאת כבר איבדה את ההקשר, ואז הוא אמר, אני קשור למכונת זמן, עזב אותי מזה, מה אתה רוצה, עכשיו אני אחזור לבית ספר, מכונת זמן, אני אדבר עם עצמי בכיתה, מה אני בכלל לא רוצה ללמוד, וזהו. סבבה. אוקיי. סבבה, אוקיי, מה? בסדר. הוא נמצא במצב אחר, הוא אומר, אתה רואה את הילד שם, אני רוצה לשכנע אותו, להסביר לי מה קשה לו בבית ספר. תחשוב שאתה יש לך ילדים, אתה עכשיו, הילד שלך, אתה יודע שראה לו בבית ספר, ואתה רוצה לדעת לדובב את הילד שלך על מה שהיה לו ראה בבית ספר. מה אתה עושה? נשאל אותו את כל השאלות. אבל הוא אומר, לא רוצה לדבר איתך, מה? ואתה יודע שראה לו בבית ספר, מה אתה עושה? יש דרכים להגיע אליו. איך תגיע אליו? מה הדרכים? כל מיני. מה? כל מיני, אני גם אעשה לו נזק בדרך מן הסתם. תן דוגמה, מה אתה מציע לעשות?